בעזרת השם, היום נתחיל ללמוד את הסיפור בסיפורי מעשיות, הסיפור האחרון שנקרא מעשה משיבת הקפצנים. והסיפור הזה, רבנו אמר על הסיפור הזה, שאילו הוא לא בא לעולם רק לספר לנו את הסיפור הזה, דיינו. משיבת הקפצנים, אבי נתן כותב שזה כולל את כל התורות של רבנו. כל הליקוטים מוהר"ן, כל השיחות, הכל כלול בתוך המעשה משיבת הקפצנים. וגם ידוע שרבנו לא סיים את הסיפור הזה, כי זה יש, בהמשך הסיפור, כל קפצן בא ומספר את הסיפור שלו, והקפצן האחרון, שהוא הקפצן השביעי, רבנו כבר לא סיפר את הסיפור. ועל זה רבי נתן אומר, שאת הסיפור האחרון כבר יספר לנו משיח צדקנו. כי זה כבר הסיפור של הגאולה עצמה. לכן אי אפשר היה לספר את זה. אז בעזרת השם, נתחיל מההתחלה, ורבנו אומר בתחילת הסיפור, אספר לכם איך היו שמחים. מעשה, פעם אחת היה מלך, והיה לו בן יחידי, ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו, ועשה משתה גדול. ובוודאי בכל פעם שהמלך עושה משתה ושמחה גדולה מאוד, בפרט אתה שמסר המלוכה לבנו בחייו, בוודאי היה שמחה גדולה מאוד. והיו שם כל השרי מלוכה וכל הדוכסים, והיו שמחים מאוד על המשתה. וכשנעשו שמחים מאוד, עמד המלך ואמר לבנו, היות שאני חוזה בכוכבים, ואני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה, בכן תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה, רק תהיה בשמחה. וכשתהיה בשמחה גם אני אהיה בשמחה. וגם כשיהיה לך עצבות, אף על פי כן אני אהיה בשמחה, שאתה יורד מן המלוכה. למה? כי אם אתה בעצבות, בשעה שאתה יורד מן המלוכה, אם כך אתה עדיין לא ראוי למלוכה. כדי להיות ראוי למלוכה, אז הבן אומר, מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. כדי להיות ראוי להיות מלך, מה המבחן של האדם? שגם שהוא בירידה הוא לא בעצבות. אז אם אדם זוכה להחזיק את עצמו בשמחה גם בזמן הירידה, זה סימן שהוא ראוי להיות מלך. אז אם הוא לא מצליח להיות בשמחה, אז אדרבה, אז ראוי שהוא ירד מן המלוכה. אז זה מה שהמלך אומר לבן שלו. אז על כן, גם כשאתה בירידה, אם אתה בעצבות אני שמח. אני שמח שאתה בירידה. כי אתה עדיין לא ראוי להיות מלך. אבל אם תזכה להיות בשמחה בשעת הירידה, אזי אני אהיה בשמחה יתרה מאוד. זה התחלת הסיפור. זה התחלה של הסיפור, כמו שאמרנו, זה סיפור עם הרבה מאוד פרטים, ומאוד מאוד ארוך, אבל הכל מתחיל ממסירת המלוכה, שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. כמו שכבר דיברנו, הרבה פעמים בעבר, הסיפורי מעשיות זה משלים ורמזים ליסודות ולסודות מאוד עמוקים בבריאת העולם ובכל הדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. וכל מילה בסיפורי מעשיות, רבנו אמר שכל מילה בסיפורי מעשיות יש לה משמעות מאוד מאוד, מאוד עמוקה. לכן הדבר ראשון שאנחנו לומדים את זה, אנחנו צריכים לראות, להבין מה רבנו מתכוון בעניין הזה שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. מה זה, על מה זה מרמז הנקודה הזאת? רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שעניין המסירה של המלוכה, שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, זה היסוד, זה מתן תורה. מדוע זה קשור למתן תורה? מכיוון שבשעה שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל במעמד הר סיני, אז אומר, חז"ל כבר אומרים לנו, שכל הנהגת העולם השתנתה. הייתה הנהגה עד מתן תורה. אחרי מתן תורה, כל הנהגת העולם השתנתה. ומה נעשה, מה נגרם, איזה פעולה קרתה בכל הבריאה כולה בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, אז אומרים, חז"ל אומרים לנו, כביכול הקדוש ברוך הוא אמר, כביכול הקדוש ברוך הוא אמר, מעכשיו לא אני מלך, אתם מלכים. מן מלכי, הגמרא אומרת, מי מולך? חכמים, רבנן. מה עומק הדבר? עומק הדבר זה שהקדוש ברוך הוא קבע במתן תורה, הוא קבע שלמעשה עם ישראל מנהיגים את כל העולם ואת כל הבריאה. כל מה שקורה בכל העולמות, כולם,
מהעולמות העליונים הרוחניים ביותר, ועד העולם שלנו. וכל המעשים שאנחנו רואים פה בעולם הזה, כביכול, לא הקדוש ברוך הוא קובע, אלא מי קובע? אנחנו קובעים. עם ישראל קובע. בכלליות, איך שהעם ישראל מתנהג, ובפרטיות כל אחד מאיתנו. אנחנו למעשה קובעים לקדוש ברוך הוא איך להנהיג את העולם. זה יסוד מאוד עמוק במתן תורה. הקדוש ברוך הוא אמר, אני נותן לכם תורה. אם אתם זוכים ללכת בדרכי התורה, כמו שנראה קצת בהמשך, אם אתם זוכים ללכת בדרכי התורה, אז אתם כביכול קובעים לי עכשיו לגלות ולגלות בעולם רחמים וחסדים, וכל השפע וכל הטוב ירד לעולם. אבל אם חלילה אתם לא הולכים בדרכי התורה, אז אתם קובעים לי להנהיג את העולם במידת הדין. כביכול הקדוש ברוך אומר, אני לא קובע, אתם קובעים. לכן העניין הזה שעם ישראל קיבל את התורה למעשה מאותו רגע ועד ביאת משיח צדקנו, וגם אחר כך, המלכים האמיתיים בעולם זה עם ישראל, בכלליות וכל אחד מאיתנו באופן פרטי, כי אנחנו קובעים את הכל. וזה חז"ל קוראים לעולם שלנו אלמא דשיקרא. העולם הזה נקרא עולם השקר. מדוע זה נקרא עולם השקר? כי כשאנחנו חיים פה בעולם, הרבה פעמים אנחנו מרגישים, חווים, שיש פה מציאויות, יש פה כוחות, יש פה אנשים בעלי השפעה, ראשי ממשלות, עשירים גדולים, כל מיני דמיונות. כל מיני דמיונות יש בעולם הזה. אבל אנחנו עדיין תחת השפעת הדמיונות האלה. זה עדיין לא שלם אצלנו ומבורר אצלנו שזה באמת הכל דמיונות. אבל איפה נקודת האמת? אנחנו אומרים את זה. עדיין אנחנו לא חיים את זה בשלמות. אנחנו אומרים את זה. אבל כדי לשאוף, לדעת לאן אנחנו צריכים לשאוף, שבאמת אין שום ראש ממשלה ושום איזה מיליונר ושום חכם ושום גיבור שקובע משהו בכל ענייני העולם. אין להם שום מציאות. לב מלכים ורוזנים, אומר שלמה המלך, לב מלכים ורוזנים ביד השם. אז מי כן מנהיג את העולם? אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, יהודי שמתבודד. יהודי שהולך לשדה ומתבודד, או מדבר עם הקדוש ברוך הוא דיבורים מעומק הלב, או מתחזק בתשובה, או מתחזק בלימוד התורה, למעשה כל פעולה בהתחזקות, ברוחניות, ובפרט בתורה ותפילה, משנים את כל מהלך הבריאה. את כל המהלך של הבריאה. זה כל כך נסתר הנקודה הזאת, ויש בזה כל כך הרבה ניסיונות, שאנחנו לא יכולים להבין שאיך זה כל העולם, כל התקשורת, כל העולם מדברים עכשיו, מה יגיד המנהיג הזה, מה יגיד הנשיא הזה, ועושים כל כך הרבה חשבונות לכל כך הרבה גורמים, ועומד יהודי בשדה, בשעה 2 בלילה, ויצא לו איזה דיבור אחד מעומק הלב. בדיבור הזה הוא מסובב עכשיו את כל כדור הארץ. כל מה שעכשיו הולך לקרות בכדור הארץ, הכל בא מאותו דיבור של אדם יהודי. אז זה עכשיו, זה נקרא זה שזה באתקסיה. זה הכל בהעלמה. אנחנו לא מתארים לעצמנו לעתיד לבוא. תהיה לנו הפתעה. מה תהיה הפתעה? כשנראה באמת את ההנהגה האמיתית של העולם. עכשיו יש מסך על זה. זה כמו שחז"ל אומרים, שהאחים של יוסף שבאו למצרים, הם לא הבינו מה יוסף רוצה, הם לא ידעו שזה יוסף. הוא מלך במצרים, הם לא הכירו אותו, והוא משגע אותם. מתחיל לשאול אותם שאלות, מתחיל לומר להם אתם מרגלים. איזה מרגלים? מה הוא רוצה מאיתנו? אחר כך הוא אומר להם, מתחיל לחקור אותם על המשפחה שלהם. שולח אותם להביא את האח שלהם הקטן. עכשיו, מה למלך מצרים ולאח הקטן שלנו? מה אכפת לו בכלל ממנו? שהוא מביא לשם, הם מבינים שהוא עושה שם איזה תרגיל, שם לו את הגביע, הם הרגישו שיש פה חוסר אמת, הם ידעו שבנימין לא גונב את הגביע. מה הבן אדם הזה רוצה מאיתנו? הם שואלים את עצמם, מה הוא רוצה מאיתנו? הם לא מבינים את זה. באותו רגע שכבר הגיעה התפוצצות וזהו, עכשיו הם הולכים כבר להיכנס בגבורות ובמלחמה, וזה לא היה פשוט אם הם היו נכנסים למציאות כזאת, יוסף הבין שזהו, חייב להתגלות. יוסף אומר להם, אני יוסף, עוד אבי חי, באותו רגע, משפט אחד, אני יוסף, עוד אבי חי, באותו רגע הסיר להם את כל המסך מכל הקושיות. בשנייה אחת הם הבינו את הכל. אומרים חז"ל במדרש, אוי לנו מאותו יום שהקדוש ברוך הוא יסיר את המסך ויגיד, אני השם, אני הקדוש ברוך הוא. מה נראה? היום אדם כועס על נתניהו, מקפיד על אשתו,
הילדים שלו מאכזבים אותו, הדודה שלו מעצבנת אותו, כל מיני דברים, כל אחד עובר על כל אחד מאיתנו, אין ספור דברים שאנחנו כל כך קשורים במחשבה, ברגש, בהתפעלות בתוך העולם הזה, והקדוש ברוך הוא, מה זה יגיעו לה? כדור יבוא המשיח, ואז ייתנו לו את המות של הווילון, הוא יתחיל למשוך את הווילון, הווילון יוסר הצידה, ובשנייה אחת נראה בכלל מציאות אחרת לגמרי. פתאום אנחנו נראה איך הכל זה אחר לגמרי, בכלל לא מה שחשבנו. זה הכל בכלל מהלכים אחרים לגמרי, הכל לגמרי. אבל על ידי התורה והצדיקים, הם עוזרים לנו עכשיו, שיש את המסכים, ויש את ההסתרה, להתחבר מהמקום הזה, להתחבר ממקום ההסתרה, ממקום שהכל נעלם עדיין, להתחבר עם נקודת האמת. וזה מה שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. הוא חיבר אותנו, הקדוש ברוך הוא חיבר אותנו על ידי התורה. וכשאנחנו אומרים, מתן תורה, צריך לדעת, זה מתן תורה והתגלות הצדיקים. מדוע? מדוע זה, המתן תורה זה קשור מיד לעניין של הצדיקים? מכיוון שהתורה היא עמוקה מאוד, ויש בה אין סוף חוכמות ואין סוף עומקים. ואנחנו לא יכולים ללמוד את התורה בכוחות עצמנו. אין לנו יכולת ללמוד את התורה בכוחות עצמנו. לכן, בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, גם הוא קבע מיד את ההנהגה של הצדיקים. כי הצדיקים מלמדים אותנו תורה. בלי הצדיקים אנחנו לא יכולים ללמוד תורה. ואנחנו לא יודעים עד כמה הצדיקים יודעים. יש סיפור בגמרא, במסכת סנהדרין. הגמרא מספרת על אחד מגדולי ישראל, אחד מגדולי התנאים, רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס. היה אחד מגדולי התנאים. אז מספרת הגמרא, היה איזה מקרה, שבעקבות המקרה הזה, חכמי ישראל נידו אותו. נידו את רבי אליעזר בן הורקנוס. ואז לא היו באים ללמוד אצלו תורה. באמת, הגמרא אומרת שבאמת לעמיתה לא באו ללמוד אצלו תורה בגלל הנידוי. לפני יום אחד נודע לחכמים שרבי אליעזר בן הורקנוס כבר חלה מחלה שממנה כאן, ככה זה היה כבר נראה, מובן, שהוא ייפטר ממנה, הלכו אליו חכמי ישראל. כשנכנסו אליו חכמי ישראל, אומרת הגמרא, שאל אותם רבי אליעזר בן הורקנוס, שאל אותם, למה לא באתם עד עכשיו? למה לא באתם עד עכשיו? אז כל אחד תירץ, תירץ תירוץ. אז אמר להם רבי אליעזר, מה אעשה? והיה לי כל כך הרבה תורה לתת לכם, כל כך הרבה תורה לתת לכם, ולא באתם ללמוד תורה, והתורה הזאת עכשיו חוזרת לשמיים. אין מי שעכשיו ילמד אתכם את התורה הזאת. ואז הוא אמר להם משל, רבי אליעזר אמר להם משל, אמר למה הדבר דומה? אומר, שכל מה שידעו רבותיי, הוא אמר על עצמו, כל מה שידעו רבותיי, זה היה כים. ומה אני קיבלתי מרבותיי? הוא אמר להם, כמו כלב שליקה כמה טיפות מהמים. כך כל התורה שאני יודע זה כמה טיפות מהים של התורה של רבותיי. רבו היה רבן יוחנן בן זכאי. הוא אמר, ולמה אתם דומים? שכלי מלא דיו, והטבלתם פעם אחת את המכחול. פעם אחת הטבלתם, זה כל התורה שקיבלתם ממני. יש לי עוד כל כך הרבה תורה ללמד אתכם, ולמה לא באתם? ובפרט, אומרת הגמרא שהוא פנה לרבי עקיבא. רבי עקיבא שנקרא גדול חכמי ישראל. אמר לו, רבי אליעזר, איפה אתה היית עד עכשיו? למה לא באת ללמוד אצלי תורה? אז רבי עקיבא באמת הצטער, אז אמר לו, רבנו תלמד אותי תורה. אז הוא התחיל ללמד אותו. אז הוא אמר, מה שאני מלמד את רבי עקיבא, אף אחד לא יכול להיות. רק רבי עקיבא יכול לקבל ממני. אז נשאר איתו רבי עקיבא לבד, זה היה ביום שישי. ונשאר איתו לבד, והוא התחיל ללמד אותו סודות תורה. אומרת הגמרא, רבי עקיבא גדול התנאים. אמר לו אחרי כמה שעות, אמר לו, רבי ומורי, אל תלמד אותי יותר. אני לא יכול לקבל יותר. זה כאלה אורות. אומר, אני כבר לא יודע אם יום או לילה, מרוב מה שלימדת אותי. אני אלך, אני קצת אצמצם את עצמי, אני אבוא במוצאי שבת. במוצאי שבת, הוא בא, הוא שם, הוא ראה את ההלוויה של רבי אליעזר בן הורקנוס. זה מה שרבי אליעזר, מה שהגמרא מלמדת אתנו, דבר מאוד מאוד עמוק. התורה עוברת מדור לדור על ידי הצדיקים. הצדיקים, זה מה שרבי אליעזר אומר על עצמו. אני ככלב, שואלים שם למה הוא דימה את עצמו לכלב, אז הוא היה לענבה, אז הוא הלך בביטול. אז הוא אמר, תראו למה אני דומה. זה מצד הענבה שלו. הוא אומר, כמו שכלב מלקק
מים שלם כמה טיפות, כך אני קיבלתי מרבותיי תורה. וזה, כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אז הוא נתן לנו את התורה ונתן לנו את הצדיקים, שהם מלמדים, הם מלמדים אותנו את היסודות ואת דרכי התורה, אנחנו מקבלים את זה דרך הצדיקים. וכמו שאמרנו, כפי כמה שאנחנו זוכים להתחבר עם התורה, כך אנחנו זוכים לחזור למקום האמיתי שלנו. שמה זה המקום האמיתי שלנו? בני מלכים. מלכים. בן מלך ומלך. בן מלך נועד להיות מלך. לכן, אומר, המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. השאלה היא, מה זה נקרא התחברות האמיתית עם התורה? רבי נתן כותב שהעיקר זה בהתחברות האמיתית. אז כותב על זה רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר יסוד מאוד גדול. ההתחברות האמיתית עם התורה זה לא כפי כמה תורה שאדם למד, אלא איך אדם למד את התורה. זה לפי הדרך שאדם למד את התורה, לא לפי כמה שהוא למד. בוודאי שמי שזוכה ללמוד הרבה תורה, אשרה ואשרי חלקו, זה דבר גדול מאוד, זה מתנה מאוד גדולה, אבל לא זה הקובע. אומר רבי צדוק, רבי נתן ורבי צדוק, אומרים שהעיקר זה איך אדם לומד תורה. ומה הכוונה? אומר רבי צדוק, שהעיקר העיקרים בלימוד תורה זה, שאדם לומד תורה ומקיים את המצוות, כשהמטרה שלו זה קודם כל, היסוד הראשון, לתקן את המידות שלו. יש לכל אדם, ברוך השם, כל אדם בעולם הזה, קיבל במתנה חשובה מאוד ויקרה מאוד, מידות לא טובות. כולנו קיבלנו מידות לא טובות. אם אדם חושב שיש לו מידות לא טובות, אז אחד מהשתיים, או שהוא טועה, או שהוא מלאך. למלאכים אין מידות לא טובות. מלאכים הם כולם, הם לגמרי טובים, הם קדושים, אלא הם יצר הרע. אבל המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה מידות לא טובות. כעס, הקפדה, גאווה, כבוד, כל מיני תאוות של העולם הזה, שכל הזמן מבלבלים אותנו. אבל פה מתעוררת השאלה, למה אנחנו קוראים לזה מידות טובות? למה אנחנו קוראים לזה מתנה טובה? זה מתנות. למה זה נקרא מתנה טובה שקיבלנו מידות לא טובות? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שרק, אומר, מכל הנבראים כולם, מהשרפים, החיות, אופני הקודש, ועד, כולל כל הנבראים, אומר רבי נתן, רק אדם יהודי יכול לעבוד על המידות שלו. אם יורידו מלאכים לניסיונות שאנחנו עוברים, לא יוכלו לעמוד בניסיונות האלה. לכן יש, בבריאה, יש כמה מדרגות. בקדושה יש מדרגת המלאכים, ויש מדרגת עם ישראל. אומר רבי נתן, ומדרגת עם ישראל גדולה, לאין שיעור ממדרגת המלאכים, מדוע? כי רק נשמות ישראל יכולים לרדת לתוך גוף, לרדת לתוך העולם הזה, לכל הניסיונות ולכל הקשיים, לכל מה שעובר עלינו, ובכל אופן להתמודד עם כל הניסיונות של השיגונות, של מידות, כעסים, הקפדות, גאווה, כבוד, כל מה שעובר עלינו, בבחינת כל משבריך וגליך על העברו, ועוד בנוסף לזה כל התאוות שמבלבלות את האדם בעולם הזה, ועם כל זה, לעבוד עבודה של התחברות עם האמונה, התחברות עם הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות הזאת, אז אומר, זה כתוב הרבה בספרים, מלאכים לא יכולים לעבוד את העבודה הזאת. לכן היו, המדרש מספר שבהתחלה היו שתי מלאכים שכתרגו על האדם. הקדוש ברוך הוא אמר להם, לא יתווכח איתם. אמר להם, תרדו למטה ותספרו לי אחר כך מה חוויתם. עד היום הזה הם נשארו פה למטה. הם לא רוצים לעלות, עד היום הם פה. אז זה העבודה של האדם היהודי. אז אומר רבי נתן וגם רבי צדוק, אומרים שהתחברות אמיתית של האדם, התחברות אמיתית של האדם עם התורה, זה כשאדם לומד תורה כדי לתקן את המידות שלו, כדי לקבל דרכים, הבנה, דעת, איך אני זוכה לצאת מתאוות מיותרות של העולם הזה, ובעיקר איך אני זוכה להפוך את המידות שלי למידות טובות. וזה נקרא התחברות עם התורה. לכן חז"ל אומרים, הגמרא אומרת, במסכת ברכות, אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. מה זה יכוון ליבו לשמיים? שיתכוון להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך מציאות העולם. אז על זה אומר רבי צדוק ורבי נתן, הם אומרים, אין התחברות אמיתית עם הקדוש ברוך הוא
אם אדם לא עובד על המידות שלו. אין כזה דבר. אם אנחנו רואים בן אדם שהוא מלאך, עושה מופתים בכל הארץ, כל מה שהוא אומר, רואה סודות, יש לו רוח הקודש, או מברך, הכל לטובה, אבל אנחנו שמים לב שאין לו מידות טובות. יש לו גאווה, קצת כעס, קצת גאווה, קצת כל מיני מידות לא טובות. צריך לדעת, כלל גדול מאוד, זה לא, בהכרח זה לא בא מהקדושה. אין כזה דבר. כי הקדושה, היסוד של הקדושה זה קודם כל שאדם עובד על המידות שלו. התכלית הראשונה, העבודה הראשונה שלנו, זה שאנחנו לומדים תורה, שאנחנו מקיימים את העצות של הצדיקים וכן הלאה, אז אנחנו צריכים לדעת, לא זה העיקר. העיקר שזה יהיה כלים לעבוד על המידות. אז אומר רבי צדוק, כפי כמה שאדם זוכה לתקן את המידות, על ידי זה הוא מתחבר באמת עם התורה, ועל ידי ההתחברות עם התורה, הוא הופך להיות באמת המלך. זה המתן תורה. זה שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, נתן לו את התורה. זה המתן תורה, וכשאנחנו זוכים לקבל את התורה, אז אנחנו הופכים להיות מלכים. מה הכוונה מלכים? הכוונה שאנחנו משפיעים על כל הנהגת העולם. אדם שמשתדל בתיקון המידות שלו, אז צריך לדעת, כי רבי נתן כותב, שהיצר מסתיר את זה מאיתנו. אבל באמת, אין לשער. אדם שהולך בדרך הזאת, אין לשער איזה כוח יש לו בתפילה ובדיבור עם הקדוש ברוך הוא, כי באמת אם היינו יודעים את זה, אז אנחנו יכולים להפוך את הכל. על התפילה שלנו, הדיבורים שלנו עם השם, יכולים להפוך את הכל. אז זה הנקודה הראשונה. הנקודה הראשונה, להבין את העומק של הדבר, של מסירת המלוכה, שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, שזה מתן תורה, שזה כפי התחברות שלנו, התחברות אמיתית עם התורה, שזה על ידי תיקון המידות, התרחקות מתאוות מיותרות של העולם הזה, מה שאנחנו נבקש מהקדוש ברוך הוא, על מה שאנחנו נתפלל כפשוטו, בין אם נראה, בין אם לא נראה, אז זה פועל את כל הפעולות. כל הפעולות בבריאה נעשים על ידינו. זה בחינה אחת, זה הבנה אחת בדבר הזה. אבל, אומר רבי צדוק, בספר פרי צדיק, אומר באמת יש בזה עוד רובדים. עוד רובדים בעניין של מסירת המלוכה לבנו בחייו, יש בזה עוד רובדים עמוקים מאוד. אחד הדברים, חז"ל אומרים על הקדוש ברוך הוא, במקום גדולתו, שם אתה מוצא את המתנותו. דווקא מגדולת הקדוש ברוך הוא, לקדוש ברוך הוא יש כזאת ענווה דווקא מכוח גדולתו. עד כמה? אומר רבי צדוק, שלעתיד לבוא, ובאמת נשמות הצדיקים והתלמידי חכמים כבר עכשיו זוכים לזה. לא פה, בלמעלה. גם פה, אבל פה זה בהתקסיה. למעלה זה בהתגליה, דבר הזה. שמותר לנו, מותר לעם ישראל, אנחנו נשמע שיעור מהקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא, למעלה, יש ישיבה, ויש לפעמים, הקדוש ברוך הוא בא ואומר שיעור בישיבה. הגמרא אומרת, הזוהר הקדוש מספרים, הצדיקים מספרים, שהקדוש ברוך הוא בא ומוסר שיעור, שיעור תורה. ואם האדם פתאום מאיזושהי סיבה יחליט שהסברה, ההלכה, שהקדוש ברוך הוא אומר, היא לא נראית לו, מותר לאדם לחלוק על הקדוש ברוך הוא. זה במקום גדולתו שם אתה מוצא את המתנותו. שמותר לנו, מותר לנשמות ישראל, לחלוק על הקדוש ברוך הוא. ולא רק זה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להניג כל מיני עניינים בעולם ובבריאה, אז לפעמים כמו מלך, אז מלך מתייעץ. אז מי היועצים של המלך? עם ישראל, זה היועצים של המלך. לכן, רבי נתן מביא את המדרש, מדרש רבה פרשת בראשית, שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא התייעץ עם הנשמות של עם ישראל, כתוב התייעץ עם הנשמות של הצדיקים. אבל מצד שני כתוב, ועמך צדיקים כולם. אז הוא התייעץ איתנו, מה דעתנו, כדאי לברוא את העולם בדרך הזאת, אולי נברוא את זה בדרך אחרת. אז אנחנו נקראים היועצים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כביכול יושב עם נשמות ישראל ושומע, אומר מה דעתכם על מהלך כזה או אחר, ואם אנחנו מסכימים הוא הולך בדרך הזאת, אם אנחנו לא מסכימים אז הוא לא הולך בדרך הזאת. וגם בהלכה ובדברי תורה מותר לנו להתווכח ולחלוק על הקדוש ברוך הוא. לפני כמה שבועות הזכרנו, נזכיר את זה עכשיו, מעשה שכתוב בגמרא במסכת בבא מציע בדף פיוב, הגמרא מביאה שמה מעשה מופלא. הגמרא שמה דנה
בהלכות נגע צרת. הגמרא דנה בנגע צרת. ואנחנו יודעים מהתורה שיש סימנים שמופיעים על האדם, ואז האדם אז הוא נטמע בטומאה וחולה במחלה שנקרא צרת, וצריך לעבור תהליך מסוים. אז התורה אומרת לנו את הסימנים של נגע הצרת. אז אחד הסימנים זה שיש כתם לבן שנקרא בהרת, ובתוך הבהרת גדלה שערה לבנה. כשיש, הכהנים הם היו פוסקים אם זה נקרא צרת או לא צרת. לכן הם היו צריכים ללמוד טוב את הלכות נגעים. אז הסימן הוא שיש כתם לבן ובתוכו שערה לבנה. אומרת הגמרא, אבל זה באמת, זה לא מספיק. אומרת הגמרא, יש עוד תנאי כדי שיהיה אדם נגוע בצרת. מה התנאי? אומרת הגמרא, שיהיה קודם הכתם ואחר כך תצמח שם השערה לבנה. צריך גם סדר מסוים בדברים. אבל אם זה יהיה הפוך, קודם הייתה שערה לבנה, ואחר כך הכתם, הנגע, אז הוא טהור. זה לא נקרא צרת. הצרת גם דורשת שיהיה סדר בדברים. קודם הנגע, ואחר כך שערה לבנה. שואלת הגמרא שאלה, כמו שאנחנו יודעים, הגמרא אוהבת להתפלפל ולחדד את כל הדברים. שואלת הגמרא, מה ההלכה אם זה ספק? ספק קדמה השערה לבהרת, או הבהרת קדמה? אנחנו לא יודעים מה קדם למה. אז הגמרא אומרת, מה הדין בזה? אומרת הגמרא, הגמרא נשארת בספק בזה. עכשיו הגמרא אומרת לנו סיפור. אומרת, כמו שפה אנחנו בספק, כך גם היה במטיפתא דרקיא. זו הכוונה בישיבה של מעלה, גם היה את הספק הזה. גם למעלה הסתפקו בספק הזה. שואלת הגמרא, מה קבעו? מה פסקו למעלה? אומרת הגמרא, ספרת שהייתה שם מחלוקת גדולה בדבר הזה. בין מי חלק? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא אמר שבמקרה הזה זה טהור. כל החכמים במטיפתא דרקיא בישיבה של מעלה חלקו על הקדוש ברוך הוא ואמרו טמא. הייתה מחלוקת גדולה בין הקדוש ברוך הוא לבין כל החכמים בישיבה של מעלה אם זה טמא או טהור. ולא ידעו מה לעשות. במטיפתא דרקיא לא ידעו מה לעשות. אז אומרת הגמרא שאמרו החכמים למעלה בישיבה של מעלה אמרו שבעולם שלנו, בעולם הזה, יש חכם, קראו לו רבא בר נחמני, והוא היה אומר על עצמו, אני יחיד בנגעים, אני יחיד באוהלות. אין אף אדם כמוני בקי בהלכות נגעים ואוהלות, בהלכות תאומת הצרת. החליטו בישיבה של מעלה, מכיוון שאין פוסק כמוהו, יחליטו שאין ברירה, צריך להביא אותו לישיבה של מעלה, שיפסוק הלכה, ואי אפשר להשאיר ככה. הקדוש ברוך הוא והחכמים חולקים, אי אפשר להשאיר את זה בצורה כזאת. שלחו את מי שאחראי להביא את הנשמות למעלה, שלחו אותו להביא את רבא בר נחמני למעלה. אז אומרת הגמרא שהוא בדיוק הוא למד תורה רבא, עשה, הפריע לו בלימוד התורה, לקח אותו למעלה, מלאך המוות, את רבא בר נחמני. אומרת הגמרא, אשריך רבא שאתה טהור ונשמתך טהורה וקבעת טהור ופסקת טהור. אז רבא בר נחמני פסק הלכה כמו הקדוש ברוך הוא. ובזה התיישבה המחלוקת למעלה, כי הם החליטו מראש שמקבלים את הפסק של רבא בר נחמני. גם הקדוש ברוך הוא אמר אני מתבטא לפסק, וגם החכמים אמרו. ורבא בר נחמני פסק הלכה כמו הקדוש ברוך הוא. לכאורה ברוך השם, הכל הסתדר והתיישבה דעתנו, והכל בסדר, עד שאנחנו מגיעים לגדול הפוסקים הראשונים, בהלכות תאומה וטהרה, הרמב״ם. אין פוסק בהלכות האלה כמו הרמב״ם. יש, הרמב״ם כתב ספר שלם בהלכות תאומת הצרת. אומר הרמב״ם, מביא הלכה. אומר הרמב״ם, ספק אדמה בארת, ספק אדם שיער. אומר הרמב״ם, מה ההלכה? תמה. לכאורה זה פלא גדול מאוד. אחרי שהגמרא סיפרה לנו את כל הסיפור הזה, ושרבא פסק תמה, טהור, בא הרמב״ם ופוסק תמה. שואל אחד המפרשים הגדולים של הרמב״ם, הכסף משנה, שזה רבי יוסף קארו, מרן השולחן ערוך, שואל שאלה, איך זה יכול להיות? איך הרמב״ם, איך פסקת הלכה כנגד הקדוש ברוך הוא וכנגד רבא בר נחמני? אומר הכסף משנה, אומר מכיוון שרבא בר נחמני פסק הלכה, אחרי פטירתו, הרמב״ם כבר לא חייב להלכה הזאת. זה נקרא בשמיימי. אתם למדתם בשמיים סוגיה, פסקתם מה שפסקתם, בארץ אנחנו פוסקים לפי הכללים שלנו. הרמב״ם למד שזה תמה, סוגיה זה תמה, פסק תמה.
זה בקצרה הסיפור, כלומר מביאה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, ספר פרי צדיק, אומר הרי הסיפור הזה הוא פלא פלאים הדבר הזה. הקדוש ברוך הוא שנתן תורה לעם ישראל, ובורא העולם, ואומר לחכמים למעלה, זה טהור, המקרה הזה טהור. אומרים החכמים, לא, אנחנו לא מקבלים את דעתך. לפי הכללים שקיבלנו את התורה, לפי הדרכים שאתה לי אמרת לנו איך ללמוד תורה, יצא לנו תמה, עכשיו זה תמה. אומר רבי צדוק, גם הקדוש ברוך הוא צריך ללמוד את התורה לפי הכללים שהוא נתן לנו את זה. זה, מפה, אומר רבי צדוק, מפה אנחנו לומדים, עד כמה, זה בחינה, הבנה חדשה, עד כמה הקדוש ברוך הוא מסר את המלוכה לעם ישראל. זה אומר, הוא מסביר רבי צדוק נקודה מאוד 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 עמוקה, שבעולם של עכשיו, בעולם הזה קשה לראות אותה. אנחנו יכולים קצת לדבר עליה, אבל זה בחינה חדשה לגמרי שהקדוש ברוך הוא קבע בבריאת העולם לנצח נצחים, שכביכול נשמות ישראל, יש בחינה כמובן, יש בחינה כזאת שנשמות ישראל הם שותפים ומותר להם לחלוק על דעתו של הקדוש ברוך הוא, ועד כדי כך אנחנו חשובים בעיניו, שאם הוא יגיד לנו הלכה אנחנו יכולים להתווכח איתו ולהגיד לו טענות שזה לא כך. אז זה בחינה נוספת של שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, ולעתיד לבוא, לעתיד לבוא נזכה לשמוע שיעורים מהקדוש ברוך הוא, ואם אנחנו נבין אחרת אז מותר לנו לחלוק עליו. אומר רבי צדוק, אבל כל זה, אומר יסוד, זה היסוד הגדול שקודם הזכרנו, אומר רבי צדוק, אבל כל זה בתנאי שאדם לומד את התורה לפי איך שהקדוש ברוך הוא קבע לנו. ומה הכוונה? יש בזה כמה בחינות. אבל הדבר הראשון, שקודם כל, אנחנו לומדים את התורה כדי לתקן את המידות שלנו. כי בשביל זה באנו לעולם. וככל שאדם זוכה במשך חייו, ללכת בדרך הזאת, שהוא מבין, כן, יש לי מידות לא טובות, באתי לתקן אותן, וזה ההשתדלות שלי. אז אומר, אבנו אומר לנו, מגלה לנו בדבר הזה, אומר, הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתנו לפני כל דבר שהוא עושה. מי שעולה בדרך הזאת, הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתו. עכשיו, מי מאיתנו שמע פעם שהקדוש ברוך הוא מתייעץ איתו? אז אומר, אבנו גילה לנו סוד. הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתנו, אנחנו רק לא יודעים שהוא מתייעץ איתנו. מה הכוונה? אז אם ככה, אז איך הוא מתייעץ איתנו? הרבנו גילה לנו סוד. הקדוש ברוך הוא מראה לנו מציאות מסוימת. יש דבר מסוים שאנחנו לא יודעים, פתאום אנחנו רואים איזה מציאות מסוימת. איך שאנחנו נסתכל על המציאות הזאת, בדרך שאנחנו נסתכל על המציאות הזאת, ההסתכלות שלנו, אנחנו קבענו משהו בהסתכלות שלנו, בזה הוא התייעץ איתנו, עכשיו הוא מקבל את זה, למה לא מקבל את זה, כאילו נתנו לו עצה. בדרך שאנחנו מסתכלים על הדבר, זה ככה הקדוש ברוך הוא קיבל עצה. לכן רבנו אומר, אחד הדברים החשובים, שלעולם מסתכל האדם על השני בעין טובה וידון אותו לכף זכות. מדוע? כי יכול להיות שעכשיו הקדוש ברוך הוא מראה לך איזה מציאות, איזה בן אדם או קבוצה התנהגו לו בסדר. איך שתסתכל עליהם עכשיו ברגע הזה, זה עכשיו קובע את הפסק הלכה בשמיים. אם תדון אותו לכף זכות, עכשיו גם השמיים פסקו לכף זכות. אבל אם אתה מסתכל עליו חלילה בכף חובה, אז בשמיים דנים אותו לכף חובה. כי אנחנו לא יודעים את זה, שהנשמה שלנו עכשיו הייתה צריכה לפסוק את ההלכה. לכן רבנו אומר שבדרך כלל הקדוש ברוך הוא מעדיף להתייעץ עם מי? עם מי שדן את כל העולם לכף זכות. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לדון לכף זכות. אז לכן בדרך כלל הקדוש ברוך הוא מתייעץ עם אנשים שהולכים עם עין טובה. אז צריך לדעת, אם אדם מחליט, אני הולך וללמוד איך לדון את כל העולם לכף זכות. זה צריך ללמוד את זה. יש פקולטה למשפטים. ומי שרוצה למשל להיות סנגור, אז איפה, הוא לא יכול סתם יבוא מהבית ויכנס לבית משפט, יגיד אני סנגור, אף אחד לא יקשיב לו. אז למה באים אליו לקוחות, יש כאלה שהם מוצלחים, באים אליו העבריינים הכי גדולים. אתם ראיתם פעם איזה סנגור, איך הוא מגן על העבריינים הכי גדולים? מוצא להם איזה פרטי פרטים של חוק ונקודות הכי קטנות כדי לדון אותם לכף זכות. אז מאיפה הוא יודע את כל זה? למד בפקולטה למשפטים. אז צריך לדעת שלרבי נחמן מברסלב יש גם פקולטה למשפטים. יש, בברסלב יש גם כן. אבל בברסלב זה להיות סנגור, לא להיות תובע. תובע זה צריכים לחפש פקולטה אחרת. יש, הרבנו מלמד אותנו דרכים
איך לדון לקף זכות. זה כדי לדון לקף זכות באמת, צריך ללמוד איך לדון לקף זכות. לכן, היה צדיק מאוד גדול בתקופת רבנו, צדיק מאוד ידוע, רב לוי יצחק מברדיצ'ב. שימו לב, איך הכינוי שלו? הכינוי של הצדיקים, זה אמת גדולה מאוד. זה חותמת משמיים. איך היה מכונה רב לוי יצחק מברדיצ'ב? סנגורן של ישראל. שימו לב, לא קוראים לו אוהבם של ישראל. קוראים לו סנגורן של ישראל. היה צדיק אחר שקראו לו אוהב ישראל. לרב לוי יצחק לא קראו אוהב ישראל, קראו לו סנגורן של ישראל. למה סנגורן של ישראל? למה קראו לו סנגורן? אז הרבה שנים לא הבנתי. לפני כמה חודשים התקשר לידיד טוב שלי, שהרבה שנים לא דיברתי איתו, ואז הסתבר שהוא אחד הסנגורים הכי גדולים בתל אביב. על הפושעים הכי גדולים הוא מגן. אז הוא סיפר לי, אומר לי, תגיד, אתה חושב, ככה הוא אומר לי, אתה חושב שזה דבר פשוט? הוא אומר, אתה יודע כמה קשה אני עובד? הוא אומר, על כל תיק, בפרט תיקים רציניים, הוא אומר, אתה יודע, אני לילות לא ישן. לילות אני לא ישן, רק למצוא איזה, איך להגן על הלקוח שלי. אמרתי לו, תודה רבה, ישר כוח גדול מאוד. למדתי לימוד מאוד גדול. אמר לי, מה למדת? אמרתי לו, עכשיו הבנתי מה הייתה העבודה של רב לוי יצחק מברדיצ'ב. רב לוי יצחק מברדיצ'ב, לילות הוא לא היה יושן לחשוב איך מגינים על הלקוחות שלו. הלקוחות שלו זה היה נשמות ישראל. הוא היה מתפלפל ולומד בעומק הדברים, איך מגינים על עם ישראל. כי סתם יבואו, סתם יגידו לקדוש ברוך הוא, בלי מחשבה, תדון אותו לקף זכות, אולי זה יתקבל, אבל יכול להיות מאוד שזה לא יתקבל. צריך להכין את הלימוד זכות. צריך ללמוד, זה הפקולטה למשפטים של רבי נחמן מברסלב. צריך ללמוד בפקולטה למשפטים איך דנים לקף זכות. לדוגמה, זה צריך, בעזרת השם, אנחנו מקווים שנפתח מסלול איזה עורכי דין, מי שרוצה. אבל דוגמה, זה שאדם מתחיל להתבונן ומסתכל בכל מה שקורה היום בעולם. איזה שגעונות יורדים לעולם. מי שהוא קצת מבוגר, זוכר, לפני כמה שנים, לא שלא היה אינטרנט, פלאפונים לא היו. לא היה פלאפונים בעולם. פתאום, בכמה שנים, בזמן קצר, ירד כזה מין גילויים לעולם. זה נקרא, קוראים לה תוכנות, לשורש התוכנות קוראים חלונות. אתם יודעים למה קוראים לזה חלונות? זה כל דבר יש בו סוד. למה קוראים לזה חלונות? חז"ל אומרים שיש כישוף שנקרא חלון. זה סוג של כישוף. איפה מלמדים אותנו את זה? כתוב על אם סיסרה, ותשקף אם סיסרה בעד החלון ותייבב. אומרים, למה היא בכתה? היא ראתה בעד החלון שהרגו את סיסרה, אז לכן היא בכתה. שואלים חז"ל שאלה, איך היא ראתה? היא הייתה מרחק של 300 קילומטר. מה זאת אומרת? בן אדם מסתכל בעד החלון, הוא רואה מה שקורה בסביבה. איך היא ראתה 300 קילומטר? אומרים חז"ל, החלון זה סוג של כישוף שאפשר לראות, עושים את הכישוף הזה, צריך להתאמץ, עושים את הכישוף הזה, ואז אפשר לראות נקודה מסוימת במרחק של כמה מאות קילומטרים. תראו איזה פרימיטיבים הם היו המחשפים של אז. היו יכולים לראות על ידי שהיו מתאמצים, היו עושים את כל העניין של הכישוף, היו יכולים לראות מקום אחד במרחק של כמה מאות קילומטרים. היום יבואו המחשפים של אז, באים בגלגול בדור שלנו, הם יתביישו, הם יעשו תשובה עצומה. כי פעם היה להם גאווה שהם עובדים כאלה דברים. היום יש כזה דבר שנקרא חלונות. היום כבר אפשר לדבר עם המחשב. רוב המחשבים זה רק לגעת בו. אבל עוד מעט זה כבר רוב המחשבים, רק תדבר איתו. אתה תגיד לו, אני רוצה לראות בית בניו ג'רסי. מיד אתה פתאום רואה. זה גלישה מהירה. תוך 3/4 שנייה אתה רואה את הבית הזה בניו ג'רסי. לכן זה נקרא חלונות. זה סוג חדש של כישוף, הדבר הזה. עכשיו ירד, שאדם בנגיעה או בדיבור יכול לראות את כל ההיכלות של הטומאה שיש בכדור הארץ. מה שלפני כמה שנים היו אנשים שלא ידעו בכלל שיש כאלה דברים, עכשיו הם נוגעים במחשב והם יכולים לראות את זה, לחוות את כל הדבר הזה. רק שירדה טומאה כזאת לעולם, אז הרבה אנשים מסתובבים עם מרירות, הם אומרים מה נעשה, תראה מה קורה. מצד אחד צודקים, מצד שני גם צריך לדעת, אדרבה, זה הסנגור, מה הסנגור עושה? הסנגור בא ואומר לקדוש ברוך הוא, תראה מה קורה בעולם, מה אתה רוצה? שילד בן 16-17 שלא יודע כלום, לא יחטא, מה יעשה הנער ולא יחטא?
שהורדת וגילית כזה תומעה בעולם, כזה יצרה עצום ונורא בעולם, שכל העולם כבר לא יודע, הוא משוגע מרוב מה שקורה, אז מה אתה, איך אתה יכול לדון את העולם? זה נקרא העבודה של הסנגור. להסבונן, לקחת את זה כטענה, כטענה של זכות על עם ישראל, לקחת את הנקודה הזאת. אומר אבנו, מי שלומד והולך בדרך של ללמד זכות על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתו לפני שהוא גוזר גזירות. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לדון את העולם לכף זכות. אז לכן הוא יודע עם מי להתייעץ. הוא אומר, אני לא הולך לתובע. אני לא הולך לבן אדם שכל הזמן מקפיד ו- ומסתכל בעין לא טובה. אז זה אחד הנקודות היסודיות ביותר בתיקון המידות, בתיקון המידות, יש עצות שהן יסודיות מאוד בתיקון המידות. אחד העצות היסודיות ביותר בתיקון המידות זה שאדם לומד איך לדון לכף זכות. זה עבודה מאוד גדולה, להתבונן בדבר הזה. לחשוב, אתה רואה יהודי, עשה איזה טעות, עושה שטויות. תתחיל לחשוב, רגע, מאיפה הוא גדל? מאיפה הוא בא? מה עבר עליו? אני יודע את כל הגלגולים שלו, אני יודע את כל הניסיונות שהיו לו, אני יודע איזה נשמה הקדוש ברוך הוא נתן לו, אני יודע איזה יצר רע הקדוש ברוך הוא נתן לו. אז ברגע שאנחנו הולכים בדרך הזאת, אז רבנו, והרבה צדיקים כותבים את זה, עכשיו הקדוש ברוך הוא מתייעץ עם האדם. עכשיו, לפני שהוא גזר גזרות, הקדוש ברוך הוא בא ואומר לאדם, בדרכים שלו, שזה בהכל בלבושים, בהתקסיה, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, מה אתה אומר? אפשר לגזור את הגזרה הזאת? אנחנו צריכים כל הזמן ללכת, זה אחד הנקודות, כל הזמן ללכת עם נקודה של עין טובה ולימוד זכות. וצריך לדעת, כשזוכים ללכת באמת, בנקודה פנימית עם הדבר הזה, גם עם דעת וגם עם נקודה פנימית, על ידי זה אפשר ופועלים לבטל אין ספור גזרות לא טובות מעל עם ישראל. אפשר על ידי הנקודה הזאת. וזה מה שרבנו אומר. הקדוש ברוך הוא מסר לנו את המלוכה, אבל נתן לנו כוח עצום ונורא. כוח עצום ונורא. אומר רבי נתן, אחד העבודות הגדולות ביותר של היצר הרע, זה להסתיר מאיתנו את הכוח שיש לנו בידיים. כי באמת אם היינו יודעים את הכוח שיש לנו בידיים, אם היינו יודעים את הדבר הזה, היינו יכולים להפוך את כל העולם כולו. אבל היצר הרע כל הזמן בא ואומר לאדם, מה אתה פועל? אנחנו צריכים להאמין, אנחנו צריכים להאמין שכל פעם שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שירחם על עם ישראל, שימחול לעם ישראל על העוונות, שלא יחשיב לנו זה בכלל כעוונות. ואז טוענים טענות, בין אם אנחנו מרגישים, בין אם אנחנו לא מרגישים, ואז צריך לדעת, התפילה זה עלמא דאידקסיא. זה לא קשור בכלל להרגשה שלנו. ברגע שאנחנו הולכים עם הדרך הזאת, אנחנו צריכים לדעת, באותו רגע אנחנו ממתיקים גזרות מעל עם ישראל. אם היינו יודעים איזה כוח יש לנו בידיים, היינו יכולים להפוך את כל העולם. אז זה מה שרבנו אומר, שהמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, זה הכוח העצום והנורא שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בידיים, על כל הבחינות האלה. עכשיו, הוא מתחיל המלך להדריך את הבן. הבן עכשיו קיבל את המלוכה. אז אומר המלך, כשנעשו שמחים מאוד, הוא אומר לו, הדרכה. הוא אומר לו, הדרכה, תזכור, תלך עם זה, עם הנקודה הזאת, תלך כל החיים. זה היסוד, אחד היסודות הגדולים ביותר במלוכה. מה אומר לו המלך? אומר, היות שאני חוזה בכוכבים, ואני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה. וכן תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה. רק תהיה בשמחה. וכשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. וגם כשתהיה בעצבות, אף על פי כן, אני אהיה בשמחה. כי ראוי אתה לרדת מן המלוכה. ולמה אתה ראוי לרדת מן המלוכה? כי כשבשעה שאתה יורד מן המלוכה, אתה לא יכול להיות בשמחה. לכן ראוי שאתה תרד מן המלוכה. אבנו ב4-5 משפטים הוא מלמד אותנו פה יסודות מאוד מאוד עמוקים, מאוד עמוקים. הדבר הראשון, אומר אבנו, אני חוזה בכוכבים שאתה תרד מן המלוכה. לכאורה, לב תמיד היו שואלים, מדוע רבנו אמר את הלשון הזאת חוזה בכוכבים? שהמלך היה, אפשר להגיד, רבנו היה להגיד, אמר, עמד המלך ואמר לבנו, אתה עתיד לרדת מן המלוכה. תדע לך, אתה תרד מן המלוכה. אבל רבנו אומר את זה, שהמלך אמר לו, אני חוזה בכוכבים שאתה תרד מן המלוכה. בשביל מה רבנו אומר לנו את זה, שהמלך אמר לו את זה דרך עניין הכוכבים. אז אומר, תמיד היום אומרים את זה, את הפירוש הזה, היום עם ברסלב,
שרבנו רמז לנו פה נקודה מאוד מאוד עמוקה בנקודה הזאת. הכוכבים, ידוע, יש להם מהלך קבוע. זה נקרא עולם הטבע. עולם הטבע זה גם הקדוש ברוך הוא, גם הטבע זה הקדוש ברוך הוא. חזוני שאומר, מה ההבדל בין הטבע לבין השגחה פרטית וגלויה? שהטבע זה הרצון הנסתר של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קבע, הרצון הנסתר והמתמיד של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לשמש, את תנוי, התנועה שלך תהיה בסדר הזה, בקביעות. הכוכבים אותו דבר. לכוכבים ולכל מערכות השמש יש מהלך קבוע. הקדוש ברוך הוא קבע פעם אחת המהלך שלהם, אמר להם ככה תנו. זה קביעות. אומר, רבנו אומר לנו, מלמד אותנו נקודה מאוד עמוקה. כמו שכל כוכבי השמיים וכל הגלקסיות וכן הלאה, מערכות השמש, יש להם מהלכים קבועים. אומר המלך לבנו, ככה גם יש לירידות שלך מהלכים קבועים. זה לא תלוי בך. הדרך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, את האדם, כל מה שעובר עלינו, זה באופן כזה שלכל אדם יהיה עליות בחיים שלו וגם יהיה ירידות בחיים שלו. זה חייב להיות. הירידות לא באים בגלל שאדם עשה טעויות. הירידות באות כי זה דרך התיקון. כך התיקון של העולם. התיקון של העולם בהכרח שיהיה לאדם עליות ובהכרח שיהיה לאדם ירידות. לכן המלך אומר את זה. הקדוש ברוך אומר לי נשמות ישראל. המלך אומר לי בנו. תדעו לכם, כמו שיהיה לך זמנים, שאתה תהיה מלך, יהיו זמנים שאתה תרד מן המלוכה. זה זמני הירידות. כי הזמנים האלה שעובר עלינו קטנות וצמצום הדעת, זה נקרא סוד הירידה מן המלוכה. וכל אדם חייב לעבור את הזמנים האלה. מדוע? מדוע באמת זה חייב להיות שלאדם יהיה זמנים של עלייה וזמנים של ירידה? מדוע זה צריך להיות? כי רבנו אומר, תדע לך, זה חוק בבריאה. היום, באמת, שלא צריך לשכנע אותנו הרבה בנקודה הזאת. אנחנו מספיק חווים את זה שיש פה איזה הכרח גם בעליות וגם בירידות. מדוע זה חייב להיות שיהיה ירידות? מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות נקודה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה. אומר, בשעה שאדם נמצא בעלייה רוחנית, עכשיו מאיר לו אור, אור רוחני. אז הוא יכול להתפלל, הוא יכול לקיים מצוות, לתת צדקה, לעשות, ללמוד תורה, הוא עושה דברים טובים. כשאדם יש לו הערה, אז הוא עושה עם הערה הזאת דברים טובים, והדברים הטובים האלה פועלים תיקון באדם עצמו ובעולם. זאת אומרת, זמני העלייה הם זמנים של תיקון. כי ברגע שאדם זוכה ללמוד, להתפלל, לתת צדקה, להתחזק בתשובה, במצוות, במעשים טובים, ועדיין שבזה הוא פועל הרבה הרבה תיקונים. אומר רבי נתן, כמו שאנחנו פועלים תיקון בעלייה, צריך לדעת יש גם תיקון בירידה. הירידה זה לא קלקול. יש תיקון שנעשה בזמן שאדם נמצא בירידה. ומהו התיקון? מה התיקון שנעשה בזמן הירידה? אז אומר רבי נתן, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. לפני הרבה שנים שמעתי את זה מאחד הצדיקים, האדמור מפוריסוב. דיבר הרבה על הנקודה הזאת. הוא אמר, אם היה לנו רק זמנים של עלייה, האדם היה כל היום מתקן. כל היום רק עוסק תיקונים, ולא היה בשום פנים ואופן מצליח להתגבר ולתקן את מידת הגאווה. הוא היה כל היום מתקן, אבל לא היה מתקן בעל גאווה. יש כזה דבר, מתקן שהוא בעל גאווה. כל עניין הירידה זה כדי לעזור לנו להתמודד עם העניין של הגאווה. כי זה כלל גדול, זה כלל גדול. אם האדם רק מצליח, אז זאת אומרת, צריך לדעת, בעוונותינו לפעמים יש כאלה מצבים. אם אדם רק מצליח, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עזב אותו. ככה, זה גמרא מפורשת. אם האדם רק מצליח, הקדוש ברוך הוא עזב אותו. מדוע? כי ברגע שאדם נמצא רק במציאות של הצלחה, הוא לא יצליח בשום פנים ואופן, מי הגדול ביותר עד הקטן ביותר. זה כולל, מה שאנחנו אומרים, זה כולל את הצדיקים הכי גדולים. את רבי שמעון בר יוחאי וגם את משה רבנו. זה כולל את כל, ואת האבות הקדושים. את כולם זה כולל, את כל נשמות ישראל. אם לאדם לא יהיה ירידות, הוא יהיה הצדיק הכי גדול, אבל הוא יהיה צדיק בעל גאווה הכי גדול. וזה, אומר, כתוב בספר פרי הארץ, ספר מאוד חשוב בחסידות, אומר, ואין לך קלקול יותר גדול מזה. מצדיק בעל גאווה, זה הקלקול הכי גדול בבריאה. אומר שם, אומר פרי הארץ בלשון הזאת, הוא אומר,
והבעל גאווה מוסיף כוח בקליפות ובסיטרא אחרא יותר מכל בעלי העבירות שבדור. כי זה הפגם הכי גדול, הגאווה. אז אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, אומר כל העניין של הירידה זה לעזור לאדם, לצאת ממידת הגאווה שלו. זה כל הנקודה. מדוע? כי ברגע שאדם עובר ירידה, אז יש בזה אין ספור בחינות מה זה ירידה. אבל כל הנקודה של הירידה זה שאדם ילמד שהוא חסר עונים. ולמה שאדם ילמד שהוא חסר עונים? לא כדי שהוא יעצוב ויתייאש. כדי שמנקודת החוסר עונים, אדם יוכל להתחבר התחברות חדשה עם הקדוש ברוך הוא. שהוא ישיג ויראה מתוך שאדם ירגיש את זה. אני חסר עונים. אני לא יכול, אני לא מצליח להתגבר על עצמי. יש פה כוחות יותר חזקים ממני. מהמקום הזה של החוסר עונים, האדם יכול ליפול חלילה לעצבות וייאוש. אבל מיד הצדיק מלמד אותנו את הנקודה הזאת. אל תיפול מהחוסר עונים. תעלה מהחוסר עונים. ואם תדע את סוד העלייה מהחוסר עונים, אתה דווקא משם אתה יכול להגיע למקום הכי גבוה. מדוע? כי משם אתה יכול להתחבר בהתחברות חדשה לגמרי עם הקדוש ברוך הוא. כי לפני זה היית צדיק. היית, עשית התבודדות, הלכת לקברות צדיקים, ברוך השם, למדת תורה, תיקנת, חצי עולם תיקנת. אבל לא הרגשת בלב, בתוכך, לא הרגשת עד כמה אתה צריך את הקדוש ברוך הוא, עד כמה אתה זקוק לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הוריד, לקח ממך את הכוחות שלך, לקח ממך את היכולות שלך, ואז פתאום נבעל, האדם נבעל במצבים האלה. האדם נכנס לפחד. מה, אני לא יודע מה הולך לקרות איתי. פתאום אני רואה, יש פה דברים יותר חזקים ממני. ואז הרבנו מלמד אותנו את הנקודה הזאת, אל תיבהל מהמקום הזה, אלא תתחבר מהמקום הזה. וכשאדם זוכה להתחבר מהמקום הזה, זה התחברות חדשה לגמרי. זה עכשיו נפתח לפני האדם עולם חדש לגמרי, שבא דווקא מהמקום הזה של הירידה. מהמקום הזה של ההרגשה של החוסר עונים. ואז מהירידה הזאת, האדם יכול לקבל עלייה חדשה לגמרי. אומר אחד מתלמידי רבנו הארי, כותב בזה יסוד מאוד גדול, אומר, הוא באמת, במדרגה, מדרגות ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, יש אין סוף מדרגות. זה לא נגמר, יש אין סוף מדרגות. ואם אדם רוצה כל פעם, וזה הדרך של רבנו, וזה רב נתן כותב, שזה היה כל הדרך של רבנו, אם אדם כל פעם רוצה להגיע לעולם חדש, למדרגה חדשה, להשגה חדשה, יהיה חייב כל פעם לפני זה לעבור איזושהי בחינה של ירידה וצמצום וקטנות כדי שישיג עוד את הנקודה של החוסר עונים וברגע שישיג את זה מיד הוא משיג עולם חדש ועכשיו נפתח לפניו עולם חדש וזה מה שרבנו אמר מתכלית הירידה לתכלית העלייה לכן רבנו אומר שהמלך אמר לי בנו אני חוזה בכוכבים שאתה תרד מן המלוכה מדוע? כי אתה חייב לרדת מן המלוכה כי אי אפשר שהאדם היהודי בעולם הזה יהיה רק בזמני העלייה. אין כזאת מציאות. וזה אומר רבי נתן מליקוטי הלכות. ולא היה צדיק אחד מבריאת העולם שלא עבר את הדרך הזאת. אחרי שהאדם הראשון חטא, כל הצדיקים, שזה כולל את האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב ויוסף והשבטים ודוד המלך ורבי שמעון בר יוחאי, וכל הצדיקים שהיו בכל הדורות, לא יכלו להגיע למדרגתם, אלא לידי הבחינה הזאת. רק מה, אומר רבי נתן, אז למה הם זכו למה שהם זכו? כי הם זכו לקום ולהתעלות מהירידה ולא להיפרד. כי בשעה שאדם נמצא בירידה, יש סכנה של פירוד. יכול להיכנס לעצבות, לייאוש, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, זהו, אני הכי לא מוצלח בעולם. הצדיק מגלה דווקא מהמקום שאתה נראה לך שאתה הכי לא מוצלח בעולם, משם אתה יכול לעלות למקום הכי גבוה. אז זה מה שהמלך אומר, אני חוזה בכוכבים שיהיה לך ירידה. עכשיו הוא מלמד אותו נקודה נוספת. אומר, תראה, כשתרד מן המלוכה יהיה לך ניסיון מאוד גדול. כי יש ניסיון. מה הניסיון? הניסיון הוא שיהיה לך עצבות. הניסיון של הירידות זה הניסיון של העצבות. כשהבן אומר עצבות, זה הכוונה עצבות, ייאוש, דכדוך, כבדות הלב. אז יש בזה אין ספור מדרגות בדבר הזה. שאדם פתאום מרגיש איך אדם יכול לזהות שיש לו עצבות, זה שאדם מרגיש שהוא רוצה להיכנס למיטה, חסות את הראש בשמחה,
ולהגיד למי שנמצא בבית, ההורים או האישה, להגיד להם, תראו, שתשמעו את התקיעה של השופר של המשיח, תעירו אותי, עד אני לא רוצה להכיר את העולם. יש כזה בצב, אדם אומר, די, אני לא רוצה להכיר את העולם הזה. זה יבוא משיח שתעירו אותי, עד אז לא רוצה להיות פה. היום יש הרבה יש הרבה שאנשים שעושים את זה. רק מכיוון שאי אפשר לישון כל כך הרבה, אז הולכים לישון בכל מיני דרכים אחרות. אדם, היום אפשר לקחת איזה סוג של עשב, סוג של כדור, סוג של... כל מיני חומרים שפשוט מרדימים את האדם עד המשיח. כותב אחד מגדולי הצדיקים, הרמ"ד ואלי, היה תלמיד חבר של הרמח"ל, שכל העניין של הסמים בדור האחרון זה שיהיו נשמות שלא יוכלו לסבול את העולם, הם ילכו לישון עד ביאת משיח צדקנו. זה הסוד. זה הכל העניין של השינה. כל הנקודה היא שאדם לא יכול לסבול בתוכו את מציאות העולם. הבן הוא בא ומלמד אותנו נקודה מאוד מאוד עמוקה בזה. אומר את מציאות העולם אנחנו לא יכולים לשנות. בפרט לא בתקופה שלנו. בתקופה שלנו אי אפשר לשנות את מציאות העולם. גם אם יש איזה משבר ואדם יעשה את הכל כדי לפתור את המשבר, וילך על הלישון בלילה ברוך השם בהרגשה טובה, ברוך השם פתרתי את המשבר, מחר בבוקר הוא קם עם 4 משברים חדשים. זה יש מקל, אתם מכירים את המשל הזה, יש מקל. אז המקל מרביץ. אז מישהו התרגז על המקל הזה, ומה הוא עשה? הוא שבר את המקל. אז עכשיו יש 2 מקלות להרביץ. אז זה, הנמשל היום, ודאי שאנחנו בעולם העשייה, אנחנו משתדלים לפתור את הבעיות. לא, צריך לעשות את ההשתדלות. אבל צריך לדעת שההשתדלות שלנו זה רק בגלל שיש מצווה להשתדל לפתור את הבעיות. לא שזה יועיל מעשית. ברובה דרובה של המקרים זה לא יועיל. תפתור בעיה אחת, מחר בבוקר תקום, ברוך השם עם 4 בעיות חדשות. זה ההנהגה, זה ההנהגה שלמה. לכן רבנו אומר, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. רבנו אומר, שאנחנו צריכים לדעת, אי אפשר לתקן את מציאות העולם. מה כן צריך לתקן? את המשקפיים שאנחנו מסתכלים על העולם. זה נקרא תיקון הדעת. איך להסתכל על מציאות העולם. לתקן את העולם זה כמעט בלתי אפשרי. בכלליות זה בלתי אפשרי. אבל אנחנו יכולים לתקן את הדעת שלנו, איך אנחנו מסתכלים. וכשאדם זוכה לתקן את הדעת, זה באמת התיקון האמיתי. הדבר הראשון זה לדעת, לזכור. יש כמה וכמה יסודות ונקודות יסודות בדבר הזה. הדבר הראשון, אנחנו רואים סביבנו אין ספור משברים. מדוע? זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כבר כתוב בגמרא, חז"ל כבר גילו לנו את זה, כל הצדיקים אמרו, לפני הגאולה עקבת דמשיחא, זה לא פשוט להיות. תנאים, הזכרנו את זה כמה פעמים, תנאים שמחיים מתים, קטן שבתנאים, הגמרא אומרת, יכול להחיות מתים. מה התנאים האלה שהיה להם גילוי אליהו, גילוי סודות של הבריאה, יכלו לחיות מתים? מה הם אמרו על התקופה שלנו? יהייתי ולא אחמינה. יבוא משיח שאני לא אהיה בניסיונות לפני הגאולה. אז רואים מפה שלעבור את הדור שלנו בשלום זה יותר גדול מלהחיות מתים. קטנים יכלו להחיות מתים, אמרו, תן לי להחיות מתים, אבל אל תיתן לי לעבור את הניסיונות של הדור האחרון. אבל אומר על זה, אומר על זה אחד מתלמידי רבנו, רבי אברהם בר נחמן, ביאור הליקוטים. אומר שהתנאים אמרו שיהייתי ולא אחמינה, שיבוא משיח ולא נהיה בניסיונות. למה הם אמרו את זה? כי הם לא ראו שיהיה את נשמת רבנו בעולם. אבל אם הם היו רואים שתהיה את נשמת רבנו, אז הם היו אומרים, אנחנו מוכנים לעבור את הניסיונות של הדור האחרון. הנקודה העמוקה בזה, שרבנו מלמד אותנו דעת איך לעבור בצורה, בשלום, את כל הדרך. ונותן לנו דעת בדבר הזה, איך להסתכל על הדברים. היסוד הראשון בדברים, זה שמצד אחד אנחנו רואים סביבנו אין ספור קשיים, משברים, כל כך הרבה דברים לא נעימים שקורים באין ספור בחינות. רבנו מלמד אותנו דבר ראשון, העצה הראשונה, להתחבר עם הנקודה העמוקה והדעת הזאת. גם מה שנראה בעיניים שלנו, שזה לא טוב, לא נעים, מצער, כואב, שבירה, נפילה, אין שום ספק שזה הדרך שהקדוש ברוך הוא מביא את הגאולה ואת הנצח, ואין דבר יותר טוב מזה. העיניים שלנו לא רואות את זה, אבל זה הכי טוב שיכול להיות. וכל פעם רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן יש תורה שרבנו אומר, כל הזמן להתחבר עם הנקודה הזאת, להתחבר עם הנקודה הזאת. רבנו אמר שהאדם
למה עוצמים את העיניים בקריאת שמע? כי בקריאת שמע צריך להתקשר ולהתחבר עם שורש האמונה. ומהו שורש האמונה? שורש האמונה זה שבוודאי כל מה שהשם עושה הכל לטובה. אז הבן אומר, כשאדם עובר כל מיני מקרים או הרגשות לא נעימות, שאדם יתחבר, יעצום את העיניים ויכוון על התכלית, יחשוב על הסוף, שבוודאי הכל יתהפך לטובה, וכל הניסיונות והצער והקשיים וגם הירידות, הכל יהיה סיבה לגאולה ולעולם הנצחי, דווקא המשברים שאנחנו עוברים, וכל הזמן נתחבר עם הנקודה הזאת. פירוש הדבר, שברגע שאנחנו רואים שהיצר הרע בא עם הרגשות של עצבות, של ייאוש, של מרירות, מיד להתחבר עם הנקודה הזאת. אף על פי שאני לא רואה, אני לא משיג את זה, בוודאי שטוב מאוד מאוד גדול גנוז בדבר הזה. וצריך לזכור, כל ענייני העולם זה מעטפת חיצונית. אנחנו לא יודעים באמת מה קורה בעולם. אף אחד לא יודע. פתאום יש כאלה מקרים, זה קורה לא קר, וזה קורה קר, ומשברים כאלה, ופתאום אנשים צעירים נפטרים בכל מיני דרכים. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא מבינים בזה שום דבר. אנחנו לא מבינים כלום בדבר הזה. רואים פתאום שלא יהיה לאף יהודי ולאף אדם, ורואים פתאום נפטר. צריך לדעת, אתה לא יודע, הבן אדם הזה שנפטר, צעיר, מעמדו הוא נפטר. פשוט קראו לו בישיבה של מעלה, הוא ראש ישיבה למעלה. קראו לו בישיבה של מעלה. זה סיפור שסופר מתלמידי רבנו הארי, סיפור מאוד ידוע, על אדם צעיר בגיל 40, אבא לשישה ילדים, שנפטר. אז כתבו שם שפעם אחת, בשנה של פטירתו, אשתו ראתה בך, ראתה פתאום שנמצאת באיזה גן, מופלא מאוד, והתחילה ללכת שם, ואז היא ראתה מקום פתוח, כמו אצטדיון, ומאות, מאות, או אלפים של תלמידים יושבים, ורב מוסר להם שיעור. שהתקרבה לראות את זה, אז היא ראתה להפתעתה שבעלה זה הרב שמוסר את השיעור. אז היא חיכתה לראות, לדבר איתו, זה היה שנה אחרי פטירתו. אז שהוא יצא, הוא גמר את השיעור, הוא יצא אליה. אז הוא אמר לה, את רואה שאין לך מה להצטער? פשוט הייתי צריך, זה המקום שלי. אז היא אמרה לו, אבל היא שאלה אותו שאלה, היא אמרה לו, אבל אני לא מבינה. היא אמרה לו, אבל אני לא מבינה, הרי אתה בכלל לא למדת תורה. אתה היית בעל הבית, כל היום עסקת בפרנסה, היית מתפלל מנחה ערבית, בן מנחה ערבית, שמעת שיעור באגדות של חז"ל, היית לומד קצת הלכות, זה כל החיים שלך, אתה בכלל לא למדת, איך אתה ראש ישיבה? מה הוא אמר לה? הוא אמר לה, אני ראש ישיבה בכלל עוד לפני שבאתי לעולם. הוא אמר, אני, זה המקום שלי, אני ראש ישיבה. היה חסר לי מצווה אחת, פריאה ורבייה. באתי לעולם, מקיים מצווה פריאה ורבייה. ברוך השם, נולדו לנו שישה ילדים, אומר, בגיל 40, התלמידים בישיבה, פשוט היה, אמרו, איפה הרב, איפה הרבה שלנו? המגיד שיעור חסר לנו, הראש ישיבה חסר לנו. אז אני חזרתי להגיד שיעורים כסדרם. גמרתי את התיקון, חזרתי להגיד שיעורים כסדרם. לפעמים, אדם בא לעולם בשביל תיקון אחד, בשביל תיקון אחד. תיקן את זה. אנחנו פה, זה היה דוגמה, ורק נתנו דוגמה, עד כמה אנחנו בכלל לא מבינים את ענייני העולם, את ענייני העולם. לכן חז"ל אומרים שהיסוד הגדול ביותר זה לקבל את כל מה שעובר עלינו באהבה ובשמחה. מדוע? בפרט אם אדם זכה להיות אצל רבנו, הוא מקושר עם הצדיק, ואדם זכה להיות בראש השנה ואמר לרבנו, רבנו, תביא אותי לתיקון הנצחי שלי, צריך לדעת כלל גדול. מה שעובר על האדם זה בדיוק הטובה הנצחית שלו. הצלחת, נכשלת, עלית, ירדת, מה שקורה לך, זה הטובה הנצחית שלך. ואנחנו צריכים, זה אומר, הבן הוא מלמד אותנו את הנקודה הזאת, שבכל מה שעובר עלינו, כל הזמן, היסוד הראשון, להתחבר עם הנקודה הזאת, להתחבר עם המחשבה הזאת, עם המקום הזה, שכל מה שקורה, זה הכל לטובה, אצלנו, אצל אחרים. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, יסוד מאוד גדול ונפלא בדבר הזה. זה, כשאדם מתחבר עם המקום הזה ועם הנקודה הזאת, לאט לאט, זה העצה הראשונה, זה התרופה הראשונה כנגד עצבות. המחלה הכי קשה, רבינו מלימד אותנו, המחלה הכי קשה שיש לאדם זה עצבות. שאדם, ברגע שאדם עצוב, אז אדם התנתק מעצמו, התנתק מהנשמה שלו, מכוחות הנפש שלו. אכן, העצבות זה הבעיה הכי גדולה, זה המחלה הכי גדולה. אז צריך עצות. איך אנחנו באמת מתקנים את מידת העצבות? הדבר הראשון זה
שכל מאורעותינו וכל מאורעות הסובבים אותנו ועם ישראל וכל העולם וכל הבריאה כולם בוודאי טוב עצום ונורא גנוז בתוכם. זה האור הגנוז גנוז בכל המאורעות. אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו לא מבינים איך יש דש בעולם וזה לטובה. זה בעתיד לבוא, כזה שהמשיח יגלה לנו. איך דש עזרו להביא את הגאולה. לא אין להם שכר על זה. אבל הם היו כלים להביא את הגאולה. אז זה אנחנו היום לא יכולים להבין את הדבר הזה. עכשיו זה עבודה של אמונה להתחבר עם הנקודה הזאת. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה בדבר הזה, שבשעה שאדם נמצא בירידה, בירידה רוחנית, בשעה שאדם נמצא בירידה רוחנית, הניסיון הגדול שיש לאדם, שהיצר הרע בא לאדם, והיצר החכם, יש לו סברות, יש לו תורות, תורות עמוקות, כתוב, וזה כתוב בתורה, וההנחה שהערו מכל חיית השדה, וההנחה, היצר הרע בא לאדם ואומר לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו, הקדוש ברוך הוא התייאש ממך. זה מה ש... תראה, הוא לא התייאש מכלל עם ישראל. עם ישראל צדיקים, אבל אחרי כל מה שאתה עשית, כאלה, כמה אפשר, כמה צ'אנסים הוא נתן לך? הוא יודע גם להסביר, הוא יודע גם להציג את זה ב... הוא מרצה מאוד מאוד טוב היצרה. הוא יודע להסביר את זה בדרכים מאוד ישרות, מאוד הגיוניות, הוא בונה את זה שלב אחרי שלב, בצורה, הוא מדען גדול, הוא מאוד מסודר. הוא מתחיל להוכיח לאדם, והוא אומר, תגיד, הוא אומר לאדם, בוא נהיה אמיתים אחד עם השני. אתה היית סובל בן אדם אחד כמוך. כל כך הרבה צ'אנסים נתנו לך, ועוד אתה עושה שטויות, ועוד אתה, ככה אתה מתנהג, אחרי כל מה שנתנו לך, עוד ככה אתה מתנהג. אז, אומר האדם, אז אנחנו, בטעות אנחנו אומרים לו, תשמע, אתה הגיוני. אז עכשיו, ברגע שאנחנו רק אומרים לו, אתה הגיוני, זה הסכמה בלב איתו, מיד הוא הולך לשלב השני. הוא אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא התייאש ממך, הוא נפרד ממך. זה, הקדוש ברוך הוא נפרד ממך. מה הוא יכול לעשות? לא יודע, אולי כתוב ולא ידחנו לו נידח, יכול להיות שעוד איזה 30-40 אלף שנה הוא יתחבר איתך שוב פעם. זה גם לא ידח ממך נידח, עוד 40 אלף שנה הוא יתחבר איתך. אתה לא תידח, אבל עד אז אתה תעבור את כל הגיהנומים שבעולם, וכל הקף קלע, וכל עולם התור, אתה תעבור עד שתזכה להתחבר איתו. אומר הרבנו, אומר לנו נקודה מאוד מאוד עמוקה, וזה נקודה של משיח צדקנו. שדוד המלך היה איזה עניין, כתוב בספר שמואל ב', פרק ב', היה איזה עניין, שדוד היה צריך לקבל, הקדוש ברוך הוא שלח את הנביא גד החוזה, ואמר לו, דוד תקבל אחד משלושה עונשים. מה הוא אמר לו? או שיהיה רעב בארץ 3 שנים, או 3 חודשים אתם טיפלו לפני האויבים, או 3 ימים דבר. ואמר לו, גד החוזה אמר לדוד המלך, אתה תבחר איזה עונש. עם ישראל צריך לעבור עונש, אתה תבחר איזה עונש. דוד המלך חשב, ואז דוד המלך אמר את הפסוק הידוע. הוא אמר לו, ניפלנה ביד השם. דוד המלך אמר את זה. זה היה לפני פטירת דוד המלך, שהוא אמר, שכל המקרה זה היה לפני פטירת דוד המלך. הוא בחר שיהיה דבר 3 ימים. על זה אומר, ניפלנה ביד השם. כשדוד המלך אמר את הדיבור הזה, דוד המלך השיג את ההשגה של מלך המשיח. זה ההשגה של מלך המשיח, ניפלנה ביד השם. מה לימד אותנו דוד המלך? שאדם יהודי נפל, לאן הוא נופל? לידיים של השם. אין נפילה לידיים של הסתרה אחר. זה הצדיק. צדיק האמת מלמד אותנו את הנקודה הזאת. גם אם נפלת, אתה צריך לעשות תשובה, אתה צריך לתקן, אתה צריך להתחרט, בסדר, לא אמרו לך שלא. אבל תדע לך, אתה רוצה לדעת איפה אתה נמצא? עכשיו אתה נמצא בידיים של השם. שיהודי נמצא בנפילה, אז זה נמצא בתוך הידיים של הקדוש ברוך הוא. זהו, נפלת. היית במקום גבוה, נפלת לשם, אתה יודע מי הושיט יד ועכשיו תפס אותך, הקדוש ברוך הוא תפס אותך. מה תעשה? תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מצטער, אני מתחרט, אני רוצה להתקרב אליך. מה הוא עושה? באותו רגע, זה הסוד של הידיים. ידיים עולות, ידיים יורדות. ברגע שאמרת את הדגור הזה, מיד הקדוש ברוך הוא מעלה אותך למעלה. אני שמעתי לפני 1.5 חודש מהרב ברלנד שליטה, אז הוא אמר כמה שיחות, היינו אצלו, אז הוא אמר, דיבור יסודי מאוד, הוא אמר. הוא אמר, אדם שמקושר עם הצדיק, אז הוא אמר, הצדיק זה כמו הכהן הגדול ביום הכיפורים, וכמו שהכהן הגדול ביום הכיפורים, היה נכנס לקודש הקודשים, והופך את עוונות ישראל לזכויות,
אמר צדיק האמת נמצא כל הזמן בקודש הקודשים, וכל הזמן הופך את עוונות ישראל לזכויות, רק תהיה מקושר איתו. ברגע שתהיה מחובר איתו, אז הדעת והעצות של רבנו, של הצדיקים האמיתיים, הופכים את העבירות שלנו לזכויות. וזה סוד הידיים. אז זה הסוד של הידיים, שהידיים, זה כתוב בעץ חיים, שער הכוונות. רבנו אומר, הידיים זה האיבר מאוד מיוחד באדם. פעם הם למעלה, פעם הם למטה. זה הידיים, זה סוד העלייה והירידה של האדם. לכן דוד המלך השיג את הסוד הזה. נפלנה ביד השם. כל הנפילות של האדם היהודי, זה לידיים של הקדוש ברוך הוא. אם אתה יודע את זה, שאף יהודי לא ייפול ולא יצטרך לעבור נפילות. אבל אם יקרה, בטעות, בטח לא פה, אבל אולי נשמע בחוץ לארץ, באלסקה, איזה יהודי שעבר איזה ירידה, אז נחזק אותו, אולי מתקשר אלינו, נחזק אותו. אז ברגע שהוא מספר לנו שהוא עבר איזה נפילה, מיד לעורר אותו ולהגיד לו, תדע לך, אתה יודע איפה אתה נמצא עכשיו? אשריך שזכית, אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. אז אמין, רגע, אם אני בידיים של הקדוש, מה אני אעשה? דבר איתו. תגיד לו שאתה מצטער, שאתה מתחרט, אתה בכלל לא רוצה להיות במקומות כאלה, אתה רוצה להיות איתו. באותו רגע שאנחנו אומרים את זה, באותו רגע הוא מעלה את הידיים למעלה, ואדם נמצא למעלה. וזה יסוד מאוד גדול. יסוד מאוד גדול. כי רבי נתן אומר, אחד מהשורשים של העצבות בלב האדם, זה בגלל, באותו רגע שאדם נדמה לו, קיבל הרגשה שהקדוש ברוך הוא נפרד ממנו, עזב אותו, התייאש ממנו. והכל הנקודה שרבנו אומר, רבנו לא אומר לנו לא לעשות תשובה, לא להתחרט, לא לדבר עם השם. הפוך, תעשה תשובה, תתחרט, תדבר עם השם. אבל בד בבד תדע, אתה לא נפרדת מהקדוש ברוך הוא. נהפוך הוא, כרגע יש לך איזה רגע של רצון, רגעי רצון כאלה גדולים, שאתה ממש נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא. וברגע שאנחנו יודעים את זה, אז מתגלה לנו באמת שאנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא. מיד הופך, הצדיק הופך את הירידה לעלייה, כי הידיים מיד יכולות לעלות אותנו. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה להתחבר עם הדעת של הצדיק האלה. כן, אולי באמת עוד 30 שניות, מרשותכם עוד 30 שניות, אני רוצה להגיד כמה דברים על הנקודה הזאת. הנה, עוד לא התחלת להגיד, הוא כבר רוצה... אני רוצה לספר לכם משהו. אמרנו את זה לפני כמה שבועות, ויש עדיין, מי שרוצה עדיין יכול לזכות בזכות הזאת. שלחנו כמה אלפי דיסקים לשירות בתי הסוהר. זה הולך להיות מופץ בזמן הקרוב, ב-27 אגפים. אני לא מבין מה קורה, אתה עוד לא התחלת לדבר כבר, תמידי. יש מספיק לכולם, מי רוצה עוד? אז דבר. 40 דיסקים בסוף. 40 דיסקים. אז מי שרוצה, מי שיכול לקחת דיסקים להפצה, וגם מי שרוצה לתת, שיכול לתרום לטובת הדיסקים שנשלחו לבתי הסוהר, זה, בעזרת השם, התחיל ההפצה ב-27 אגפים תורניים. בבתי, ברוך השם, השם זיכה אותנו, אלפי דיסקים נשלחו לשם. אז כל מה שאפשר לעזור בזה, כי ברוך השם, אמרנו את זה ונזכיר את זה בעזרת השם, שהמלחמה האמיתית, צריך לדעת, זה לא, כמו שאמרנו, זה לא חמאס, לא חיזבאללה, זה הכל דמיונות. המלחמה האמיתית זה עם הסיטרא אחרא, זה עם עמלק. ורבנו, הדעת של רבנו והאור של רבנו, פה שם המלחמה האמיתית. לכן, ברגע שאנחנו זוכים לעסוק בהפצה, צריך לדעת, אנחנו מאירים את האור של רבנו, בזה אנחנו דוחים את עמלק. מחות עם חטא זכר עמלק זה לגלות את הדעת של רבנו בעולם.